חברת קינגסטון זו חברה שנוסדה בשנת 2001, חברה שמתמחה במתן פתרונות אחסון, פתרונות למדפים כבדים, מדפים קלים, מדפי סופרמרקט, פתרונות שינוע. החברה מונה 12 עובדים, חברה בנויה מאנשי מכירות, צוותי הרכבה שמגיעים לבית הלקוח ומרכיבים את הסחורה. בתערוכת טכנולוגיה 2011 אנחנו מציגים 3 מערכות אחסון. מערכת אחסון לאחסנה כבדה, מערכת אחסון לאחסנה בינונית, קלה, ומערכת מדפי תצוגה לסופרים. כל המוצרים של חברת קינגסטון מיובאים מחו"ל. ללקוח מגיע סוכן מכירות, הסוכן לוקח מידות, נותן תוכניות. לאחר מכן אנחנו מספקים את הסחורה, דואגים להרכבת הסחורה, מא' עד ת'. המדפים לאחסנה כבדה יכולים להגיע גם לגובה של 20 מטר, הם באים לעומסים שבין 500 ל-4 טון, בדרך כלל זה לאחסון משטחים. המדפים הם בהתקנה מודולרית פשוטה, ללא ברגים, רק עיגון לרצפה, עיגון לקיר אם צריך, בהתאם לכל הוראות הבטיחות. המערכת יכולה לאחסן אחסנה במשטחים או אחסנה בתפזורת. למערכת אפשר להוסיף סיפוני עץ, סיפוני מתכת, סיפוני רשת. אנחנו נציגים בלעדיים של חברת ספידלוק, חברה מובילה בעולם בנושא של מדפים לאחסנה. חברת קינגסטון מספקת גם מדפים לאחסנה כבדה בינונית. מדפי קינג, מדפים לעומסים קלים. המדפים באים ב4 חיפויים שונים, סיפוני עץ, סיפוני פח מגולבן, סיפוני פח מחורר וסיפוני רשת. המדפים הם לעומסים של עד 500 קילוגרם, מדפים מאוד חזקים, ללא ברגים בכלל, מגיעים לגובה של עד 6-7 מטר, מדפים מודולריים לחלוטין. מדפי קינג יש כמובן אופציה לגלריה, אפשר לעשות עליהם גלריית מעברים להכפלת שטח האחסנה. כמו כן, חברת קינגסטון מספקת מדפי תצוגה, מדפי סופרמרקט, מיועדים לשוק הקמעונאי. מדפי סופרמרקט, המדפים באים בשתי ורסיות, מדפים דו-צדדיים, מדפים חד-צדדיים. המדפים האלה באים בגבהים שונים, יכולים להגיע מערכת תלייה. אני מזמין אתכם להתקשר, סוכן שלנו יגיע ללא התחייבות, יאפיין את הצרכים וייתן מענה.